Perek Kaf He. וישב ישראל בשיטים, ויחל העם לזנות אל בנות מואב, ותקרן על העם לזבחי אלוהיהן, ויוכל העם וישתחוו לאלוהיהן, ויצמד ישראל לבעל פעור, ויחרף אדוני בישראל, ויאמר אדוני אל משה, קח את כל ראשי העם, והוקע אותם לאדוני נגד השמש. וישוב חרון אף אדוני מישראל, ויאמר משה אל שופטי ישראל, הרגו איש אנשיו, הנצבדים לבעל פעור. והנה איש מבני ישראל בא, ויקרב את אחיו את המדיינית לעיני משה, ולעיני כל עדת בני ישראל, והם מבוכים פתח אוהל מועד. וירא פנחס בן אלעזר, בן אהרון הכהן, ויקום מתוך העדה, ויקח רומח בידו. ויבוא אחר איש ישראל אל הקובה, וידקור את שניהם, את איש ישראל ואת האישה אל כובתה, ותעצר המגפה מעל בני ישראל, ויהיו המתים במגפה 24. פרשת פנחס, ספר במדבר, פרק כה, פסוק י'. וידבר אדוני אל משה לאמור, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל, בקנאו את קנאתי בתוכם, ולא חיליתי את בני ישראל בקנאתי. לכן אמור, הנני נותן לו את בריתי שלום, והייתה לו ולזרעו אחריו ברית כהונת עולם, תחת אשר קנה לאלוהיו, ויכפר על בני ישראל. ושם איש ישראל המוכה אשר הוכה את המדיינית, זמרי בן סלו, נשיא בית אב לשמעוני. ושם האישה המוכה המדיינית, כוזבי בת צור, ראש אומות בית אב במדיין הוא. וידבר אדוני אל משה לאמור, צרור את המדיינים והכיתם אותם, כי צוררים הם לכם, בנכליהם אשר נקלו לכם על דבר פעור, ועל דבר כוזבי בת נשיא מדיין אחותם, המוכה ביום המגפה על דבר פעור,